ערב טוב, שמח להיות כאן. אני רוצה להתחיל בסיפור שסיפרתי אותו בספר שכתבתי בזמנו, דרך ארוכה קצרה. אני מתמנה להיות מפקד אוגדת יהודה ושומרון, תחילת 92. שבת ראשונה שאני יוצא הביתה, אני מגיע לקיבוץ, הבן שלי בן 14 שואל אותי, אבא, איך אתה מסתדר עם המתנחבלים האלה? שואל אותו, איפה שמעת את זה? הסתבר שהמורה בבית הספר היא נשים בשחור, נגד כיבוש וכו' וכו'. אמרתי לו, פעם אחרונה שאני שומע לך את הביטוי הזה. ומאותו רגע התחיל תהליך, פחות מחודש לאחר מכן ט"ו בשבט. אני בא לנטיות באופרה, אחרי הנטיות הולך לבית של חבר שהיינו ביחד במלחמת יום הכיפורים במילואים, והבת שלו, בת ה-16, שומעת שאני קיבוצניק, ופותחת עליי את הפה, לא אזכיר את הביטויים שהיו שם. ומאותו רגע הבנתי כמה מסוכן שאנחנו, בעם ישראל, נהיה מפולגים כמו שהיינו מפולגים בתקופה שהגענו לחורבן. ולכן כל מה שעשיתי מאז, בין אם זה בצה"ל, בין אם זה בדרך הפוליטית, לנסות להגיע לשיח של הלכות, אחדות, לא של שיסוי, לא של שנאה, ולכן גם אתם רואים מה אני עושה היום בדרך הפוליטית לנוכח הדברים שאני רואה כרגע. יש גבולות, אני חושב שתמיד היו גבולות, גם בזמנו, נגד כאלה ש... אנחנו החלטנו על פי מגילת העצמאות שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. זה הליבה. הערכים הם ערכים יהודיים במלוא מובן המילה. כשיש סטייה, אנחנו צריכים לשים גבולות. אני חושב שכהניסטים, למשל, סתו מהעניין. אני לא נכנס פה לשמות. בית המשפט, אגב, אישר אותם. סליחה? בית המשפט אישר אותם. אז אני לא נכנס כרגע. אני לא נכנס לשמות ולא נכנס ל... כשאני שומע פוליטיקאים ישראלים שמדברים במונחים שלא מקובלים עליי, בין אם זה ביחס אחד לשני, בין אם זה ביחס לאחר, בין אם זה תפיסות גזעניות, אני כמובן לא רואה אותם כחלק מהכלל, אבל אני לא אכנס פה לשמות, אבל אני שמח להיות כאן. רק שנייה, בסופו של דבר... ונשחטים שם ילדים שחורים. אני, מאחר ושמעתי את זה כל כך הרבה פעמים, אז אני מציע שלא תהיה פה השתלטות על הדיון ומישהו מהסדרנים יוציא את זה. כן. מאחר ואני מכיר את זה, אז אני מציע שמי שאחראי לאירוע... בסוף. כל העולם ידע שמתכנס שם קוט, אז אני חייב להגיד. רגע, אבל זה... זה לא הזמן. טוב, אז אנחנו נחזור ל... ננסה לחזור ככה. לא, אני חייב להתייחס לזה, תראו. אוקיי. אני חושב שהעם היהודי, ואני כמובן כמי שחלק ממנו, אני יכול להיות גאה באמירות מהסוג הזה שמדברות על מוסר, אבל להוציא דיבתנו רעה, לזה אני לא מוכן. וכשמדינת ישראל מייצאת נשק, היא מקפידה, יש ועדות, יש תהליכים לפני שמייצאים נשק. לכן יש פה הוצאה דיבתנו רעה, לצערי, בערכים האלה אני מסכים. על העובדות אני לחלוטין לא מקבל. בית המשפט הבא.
באו מוכנים. טוב, נחזור למפלגה, למפלגת כחול לבן. שני יהודים, שלושה בתי כנסת. כן, בדיוק, זה האמרה הידועה. טוב, נחזור ככה לסדר הטוב. נחזור למפלגת כחול לבן, המפלגה בעצם שחברת אליה, בעצם זה שלוש מפלגות. מפלגה אחת בעצם שמורכבת ממפלגה שלך, שבבחירות האחרונות, בעקבות תוצאות הסקרים אולי, החלטת לחבור לבני גנץ ויאיר לפיד, כדי לראות איך אתה בכל זאת מצליח לחזור לעמדת הנהגה. עד לפני לא הרבה זמן היית אחד האנשים הכי בולטים בליכוד, הובלת אפילו קו ניצי במפלגת הימין, והיום שמסתכלים על רשימת כחול לבן, אפשר בקלות למנות אנשי שמאל, כמו אסף זמיר, אופר שלח, יעל גרמן, ואיך אתה בתור איש ימין, בתור איש שהציג עמדות ימין מאוד מאוד עקביות במהלך השנים, יכול לשבת עם אנשים שבעצם היו יריבים שלך בבחירות הקודמות, כמו אופר שלח ויעל גרמן. האם בסוף הפלת נתניהו היא מטרה שמקדשת את כל האמצעים? אני שואל את עצמי מה זה ימין ושמאל. אני זוכר שאנשי אחדות העבודה, שהיו ביניהם אנשי ארץ ישראל השלמה, נחשבו לשמאל כי הם היו סוציאליסטים. בנושא הכלכלי, השמאל היה סוציאליסטי. התהליך המדיני, אוסלו, חילק אותנו לימין ושמאל בנושא הפלסטיני. היום לצערי המציאות היא שמי שתומך בנתניהו הוא ימין, כל מי שמבקר אותו, ולא משנה אם הוא חירותניק, כמו רובי ריבלין נשיאנו, כמו בני בגין בנושא משפט, לימור לבנת, שכותבת מאמרים, ואני, נהיינו שמאלנים. זה לא העניין. ואני, אחרי שהתפטרתי, מסיבות שלא קשורות לימין ושמאל מדיני, ולא סביב סוגיה של מה עושים עם איראן, או עם חיזבאללה, או עם חמאס, אלא בגלל ענייני פנים, הודעתי שאני מתכוון להתמודד על ההנהגה הלאומית, וזיהיתי אז את הבעיה העיקרית שלנו, אפילו עד כדי בעיה קיומית, והיא הפנים. בין אם זה שיח השנאה שדיברתי פה קודם, מתי חרב בית המקדש? שנאת חינם. אנחנו מתקרבים לשם, מי שלא מבין. ויש שאלות של ריקבון, של שחיתות, בניגוד לערכים שלנו. ולכן, כשהתגבשנו ככחול לבן, לא הסוגיה של ימין שמאל מדיני במרכז העניין, אבל גם בזה הגענו להבנות, תקראו את המצע שלנו. היה פה קודם יושב ראש המפלגה, בני גנץ, דיבר על כמה מהמרכיבים, שמה שהיה ימין שמאל, מה שאנשים חשבו, אנחנו מסכימים על זה. גם הסכמנו על מה לא להסכים. אבל הדגש שלנו, כשאנחנו אומרים להחזיר את המדינה למסילה, זה קודם כל בנושאי פנים. איך אנחנו חוזרים להיות מדינה עם מנהיגות שמאחדת ולא מפלגת? איך אנחנו מדברים על מנהיגות של טוהר מידות ולא של ריקבון ושחיתות? איך אנחנו הופכים את הדברים החשובים שאנחנו לא עוסקים בהם, חינוך, בריאות, הדברים האחרים שמדינה צריכה לעסוק בהם, איך נותנים מענה לאזרח ולא לעצמנו? אנחנו יכולנו, כל אחד מאיתנו, באמת, לעשות חיים טובים. זה לא מעניין אותנו. אנחנו מרגישים שיש פה מצב חירום שאנחנו צריכים להתגייס. אז זה מה שמאפיין את כחול לבן. בנושא המדיני אתה תמצא דעות שונות. זה הנושא שעומד על הפרק. יש לך בכלל פרטנר לדון איתו עכשיו? אז קבענו גם גבולות. אין פרטנר בנושא הפלסטיני, לכן למה שאני אתווכח? מצד שני, אנחנו לא רוצים להגיע למדינה דו-לאומית. על זה גם צריך לשמור, שלא יקרה לנו פה מצב של מדינה דו-לאומית. בין לבין יש הרבה דברים שאפשר להסכים עליהם כרגע, אבל דברים אחרים להכריע בעתיד. כמו שאמרתי, עד לא לפני הרבה זמן היית בעצם חבר ליכוד, היית שר ביטחון, היית חבר קבינט, היית בעצם שותף להנהגה של בנימין נתניהו, ובעצם שותף מלא גם למדיניות שלו. מדיניות שמאז לא כל כך השתנתה, ומה שהוא עשה אז בתקופתך, הוא עושה גם היום. ולכן קצת תמוע שלשמוע ביקורת דווקא ממך על ההתנהלות של נתניהו, שעד לא מזמן אתה בעצם ישבת איתו באותו שולחן של קבלת ההחלטות של התוויית הדרך הביטחונית, והאם שוב אנחנו נופלים לאותו פח של דברים שרואים מכאן לא רואים משם? אחד הביטויים השנואים עליי זה דברים שרואים משם לא רואים מכאן. ואני מציע לעקוב אחריי לאורך הדרך, וכדי להיות בטוח שאני מנווט על פי מצפן אני גם כותב את זה. זה הספרים שהוצאתי, הוצאתי שני ספרים
בהם אני מצביע על מצפן. בכלל אני חושב שמנהיגות צריכה לעסוק בחזון, מנהיגות צריכה לגבש אתוס, מנהיגות צריכה לאחד, לדעת לאן היא מובילה. אני יכול לעמוד כאן ולשבח את מה שבנימין נתניהו עשה לטובת מדינת ישראל, בעיקר בין השנים 2009-2013, בעיקר, אני חושב שזה היה בסיס למדיניות שנמשכת עד היום. התחלתי לראות קלקולים בדרך, התמודדתי איתם כשר ביטחון, עד שהבנתי שאני לא אוכל יותר להתמודד כשר ביטחון, משום שהיה סדר עדיפויות אחר. ולכן אני טוען קודם כל, אחד הדברים החשובים שמנהיגות במדינת ישראל צריכה להתחלף, כהונת ראש ממשלה אסור שהיא תהיה יותר משמונה שנים. זה חוק, דרך אגב, שכחול לבן ביום הראשון להשבעה לכנסת הניחה על שולחן הכנסת. למה זה חשוב? כמו בטבע, אם המים לא זורמים, הופך לביצה. ואנחנו רואים את זה. הביצה היא לא בטבע, הביצה היא בשחיתות, הביצה בהסתאבות, הביצה היא בזה שנדבקים לראש הממשלה כל מיני אינטרסים שהם לא האינטרסים של מדינת ישראל. אגב, הבוקר שיבחתי את ראש הממשלה על המדיניות בצפון, אבל הייתה לי הערה, הערה בעין מאוד חשובה. אנחנו עשינו את זה כל כך הרבה שנים, מה שנקרא המערכה בין המערכות. לא לקחנו אחריות. למה לרוץ ולקחת אחריות? כשאתה לא לוקח אחריות, יש לך יכולת החשה, ובעיקר לצד השני יכולת החשה. פה אתה תוקע לאצבעות בעיניים, הוא חייב להגיב. ומה אתה... אם שלם את המחיר. ומה אתה משיב לאלה שאומרים לך שחלק מההרתעה זו מדיניות של לתפוס את האויב עם המכנסיים למטה, ולראות לו, הנה תפסתי אותך, ולכן גם בפעם הבאה הוא יחשוב פעמיים אם לפעול נגדך או לא. תגיד לי, אתה חושב שהוא לא יודע שתקפת אותו? גם כשאתה לא לוקח אחריות? לא, אבל אתה תופס אותו. אבל הוא יכול להאשים. אתה יודע כמה פעמים עשינו דברים, ובין אם זה איראנים, בין אם זה חיזבאללה, בין אם זה סורים, בין אם זה אחרים. האשימו מורדים, למה? כי אם האשימו אותם מורדים, לא צריכים לפעול נגדנו. אנחנו יריב קשה להם, עם כל היתרונות שלנו. ולכן אני טוען שמה שקורה עכשיו, ולצערי זה, מאז ההסתבכויות של נתניהו, ואי אפשר להתכחש מזה שההסתבכויות, 1,000, 2,000, 4,000 ועוד פרשות שבדרך, שהוא מכיר אותן. הרבה מהאינטרסים שלנו משובדים כדי למלט את אותו מספסל הנאשמים. אני אומר את זה בצער. אבל זה המצב. ולכן אני לא רואה הסבר אחר למה שקרה הבוקר, או מה שקרה השבוע. וידעתי לשבח את המדיניות, זו מדיניות נכונה. רק מה פתאום לוקחים אחריות ומבטרים על העמימות. ואני יכול להביא עוד דוגמאות מהסוג הזה. בואו רגע נדבר קצת פוליטיקה. הזכרת מקודם 8 שנים מקסימום לתפקיד ראש ממשלה. בכחול לבן זה בעצם 16 רוטציות בערך בין לפיד לגנץ. בסופו של דבר, לפיד... הוא נטל על כחול לבן או נכס לכחול לבן? לא. האם יאיר לפיד הוא היום, הוא נטל על מפלגת כחול לבן או שהוא נכס? יש כל מיני השערות והערכות שהרוטציה עם לפיד היא בעצם פוגמת בכוח הפוליטי של כחול לבן. איך אתה כחבר המפלגה, שגם על פי דיווחים לא כל כך מסתדר עם לפיד, רואה את הרוטציה שלו עם גנץ? כחול לבן מובלת היום בבחירות הללו על ידי בני גנץ. האלטרנטיבה שעומדת לפני הציבור בישראל זה בין בנימין נתניהו שמוביל את הליכוד לבין בני גנץ שמוביל כחול לבן. מי שרוצה את המשך השקיעה במדרון החלק, זה מדרון חלק, שלא נטעה. כל מה שקורה בתחום של שחיתות, ריקבון, זה מדרון חלק שאנחנו לא מבינים עד כמה נשלם מחירים כבדים בעתיד. זה לא עניין של אירוע בצפון כזה או אירוע בצפון אחר. זה מקרין גם לשם. ולכן זאת הברירה. מי שלא רוצה שינוי, ידע מה להצביע. מי שרוצה שינוי, זו הברירה. כחול לבן, זו מפלגה, כפי שאמרתי, או רשימה שמאחדת 3 מפלגות, מתוך ראיית סדר עדיפויות מסוים שציינתי אותו קודם, איך שהצגנו את עצמנו? 35 מנדטים. מתי התחברנו? בפברואר? לפני 30 שנה. זה רק מראה איזה צימאון יש ברוב הציבור הישראלי לשינוי. וזה באמת לא ויכוח בנושא הפלסטיני, ולא ויכוח אחר, שאנחנו אפשר להתווכח ולדון. זה ויכוח לאן פניה של המדינה ברמת הערכים שלה, כמדינה יהודית, דמוקרטית, בטוחה, משגשגת, שואפת לשלום וצודקת. זה מה שמאחד אותנו. אפרופו מדינה יהודית, אפרופו מדינה יהודית, אני נסיים בשאלה ששאלנו את שאר המרואיינים לפניך. איפה מבחינתך עובר הגבול בין מדינה יהודית להדתה? למה? להדתה.
תראו, עצם המצב שאנחנו דנים בכלל בהדתה הוא כבר לא טוב. כששואלים אותי, מה הזהות שלי? אני מתחיל ביהודי. אחר כך אני אומר ציוני, אחר כך אני אומר ישראלי. יהודי מבחינתי, הערכים החשובים, קודם כל קדושת החיים, כל אדם נברא בצלם. לא תרצח, הקם להורגך השכם להורגו, לא תרצח. עשיתי את זה הרבה, חייתי את החוויה הזאת של הערך היהודי הזה של קדושת החיים. הערך השני הוא כל התורה על רגל אחת, ואהבת לרעך כמוך. השלישי, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. והרביעי, כל ישראל ערבים זה לזה. אני בתמצת. זה המצפן שלי בחיים. לכן כשאני מדבר על יהודי, ואני חונכתי כיהודי וחינכתי כיהודי, כשמתחילים להיכנס אחד לקרביים של השני, במקום איש באמונתו יחיה, עשה לך רב, מנסים לכפות, בכלל השילוב של דת ופוליטיקה הוא בעייתי. וכשזה מגיע למקומות האלה, אני אומר, הנושא הזה הוא רגיש מדי, בכדי להשאיר אותו לפוליטיקאים.